הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. חולון, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש בשיעור קצר, כי אנחנו נמצאים פה באזכרה של הסבא, של אלעד, עומר, של האח, של האחים, אבא של של האמא, אם אני לא טועה, נכון? כן. החם, השם יברך אותך, החם של רבי עובדיה. אז באזכרה, אלעדוש, חיים שלי, באזכרה שנשתדל לתת נקודה מאוד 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 חשובה בשיעור הזה, ואולי ידבר על המנוח שלא הכרתי, אך שמעתי עליו שמועות טובות ודברים טובים. אז אני ככה רוצה לגעת בשיעור תלמודי, שיעור שנלמד ממנו. אני בטוח שכמו ברוב השיעורים שלי, הקהל המבוגר, הקהל המשכיל, הקהל המסורתי, הקהל המוסרי, ודאי יסכים איתי. אולי הצעירים לא כל כך יבינו על מה אני מדבר, אולי זה קצת יפגע בהם, אולי יגידו מה, אבל כולם ככה, כן, אבל כולם היום לא בסדר. הרוב היום לא בסדר. זה שכולם ככה זה לא אומר שזה נכון. זה שבן ברוגז עם אבא שלו שלושה חודשים, זה לא אומר שהבן צודק. וזה שהילדה יוצאת החוצה בהירום, לא לבושה, וכולם ככה מתלבשות, זה לא אומר שהדור והילדה הזאת צודקת. אז היום אנחנו לא נלמד מה שנכון לכולם, זה נכון. ההפך, נלמד מה שהיה נכון תמיד, וכתוב שהוא נכון, זה הנכון היחיד. אמרה התורה, ואנחנו דווקא נתחיל ממה שחשוב בה. אני ככה שמעתי מהגבאי המתוק, מהאיש המתוק פה, שאת הספר הזה, קו הישר, בתימן היה חובה ללמוד אותו. אז השתבח שמו לעד, הוא יצא במהדורה, עם, בלי כל התוספות וכל ה... יצא במהדורה מאוד מיוחדת. אז אנחנו קצת נביא ממנו קצת דברים מתוקים. אומרת התורה הקדושה, וככה כתוב בסידור, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. כל אחד שמחזיק סידור ומתפלל יודע, קורא, מבין שכל אדם חייב להיות ירא שמיים בסתר כבגלוי. אומר קו הישר, לא, לעולם יהיה אדם, קודם כל תהיה בן אדם. אל תתעסק לי ביראת שמיים. אל תתעסק לי בצבעים של לבוש. אל תתעסק לי במי למד היום שעה יותר. אל תתעסק לי באיזה ישיבה אתה לומד.
אל תתעסק לי, מי הרב שלך? יו, יו. אל תתעסק לי, איזה סדר לימוד יש לך? הכל יפה. אל תתעסק ביראת שמיים. באלה שנראים יראי שמיים. באלה שרוצים להראות אני ירא שמיים. באלה שכל הזמן רוצים להראות כמה אני מבין, יודע, נראה. לא, לא, אל תראה לי. אומרת התורה הקדושה, לעולם יהיה אדם, נקודה. קודם כל תהיה בן אדם. אחר כך כל היתר. ומי הוא אדם? כותב קו הישר שמתהלך בצניעות. הוא מתהלך, מה זה מתהלך בצניעות? שנאמר, מה נאמר בתורה? הצנע לכת עם השם אלוקיך. מה זה הצנע לכת עם השם אלוקיך? תהיה בן אדם צנוע. בן אדם שהוא לא צנוע, הוא איבד את הבן אדם שבו. תראו את הדור שלנו. הכל זה איך הוא נראה בחוץ. איך הוא מתלבש. על מה הוא נוסע. באיזה מסעדה הוא יושב אוכל. איזה מותגים יש עליו. איזה שמות יש לו על החולצה. אמרה תורה, אתמול דרך אגב, אני הייתי בדלתון. ובדלתון יש יקב שנקרא יקב רימונים. זה יין שמייצרים אותו מרימון. בעל הבית אבי הוא איש שאני מאוד מאוד אוהב. משפחה ממש יקרה. זכיתי גם להכיר את האבא אתמול, איש מאוד מאוד יקר. ואתמול אבי, חידשנו אחד לשני חידושים. הוא הביא כמה עינות חדשים, ואני בן אדם שלא שותה אלכוהול. אני לא מעשן, לא שותה, לא משחק סנוקר. בחור טוב, השתרך שמול, לא, צדיק אורגינל, לא יודע. אבל באמת, לא, לא, מה אני בקושי להחזיק את המקל של הסנוקר, אני יודע להחזיק. אבל באמת, באמת, אני לפני כמה שנים נגלה לי איזה יין שככה היה לי מתוק. ובאמת, כמו שאמרתי מול אבי, יש איזה דוקטור אחד של היינות, שהוא אמר לו, תשמע, זה לא משנה מחיר ולא משנה צבע, בעינות יש טעים או לא טעים. יש טעים לי, לא טעים לי, נגמר. משובח, שכב הרבה זמן, היה בחבית, אבני בזלת, אבני גחלת. יש טעים, לא טעים. ואז הוא חידש לי חידוש. אני חידשתי לו על הגמרא, אמר רבי יצחק, אמר רבי יצחק, כל העינות בעולם אינם משתווים לעינות ארץ ישראל. שיין, האדמה של ארץ ישראל, לעינות של ארץ ישראל, הם העינות הכי משובחים. ככה אמר רבי יצחק בגמרא. ומכל היינות הכי משובחים בארץ ישראל, המשובחים שביותר זה היינות מהיקבים, מהאדמה שבגליל העליון. ואין מי ששותה מאותו יין ולא משתכר, ככה גמרא מביאה, אמר רבי יצחק. והוא מאוד אהב את החידוש, ישר שלח את זה לכמה אנשים, אבל אמר לי, בוא נחדש לך גם חידוש. הוא אומר, תגיד לי הרב, אתה חושב שהצבע של היין, היה שם יין אחד בצבע כתום, היה שם יין אחד בצבע ורדרד, היה שם יין אדום, היה יין אדום דם, היה יין לבן, היה יין, יין שקוף, היה יין בצבע צבעים. אומר לי, אתה יודע מאיפה בא הצבע של היין? ואני בתומי אמרתי לו, מהסוג ענב. ענב לבן, יין לבן. ענב אדום, יין אדום, לא? אמר לי, לא. הצבע של הענבים, הצבע של היין, בא מהקליפה של הענב. אנחנו לוקחים את הקליפה של הענבים, משרים את הקליפה, מהקליפה אנחנו עושים את הצבע. כשאתה רואה את היין הזה קצת ורדרד, זה כי הוא היה רק 12 שעות בהשראה של 12 שעות מהקליפה לקחנו אותו, לכן הוא כזה ורדרד, כזה איני, כזה אינסטגרמי. באמת הוא חידש לי שהצבע של היין לא נובע מהסוג ענב, אלא מהקליפה. וזה היה בשבילי לעשות שיעור תורה שלם על זה. הצבע של היין הוא לא מהענב, הוא לא מהבפנים. הוא מהבחוץ. ובשבילי זה היה שיעור תורה שלם. ובשבילו זה היה פשוט. עובדה. בשבילי זה היה שיעור תורה. אומרת התורה, אל תסתכל בקנקן, אלא מה שיש בתוכו. איזה אותיות זה קנקן? קוף, נון, קוף, נון. נכון?
מה זה אותיות קוף נון קוף נון? קמתי, נפלתי, קמתי, נפלתי. בקי בשיעורים אל הדוש. אומרת התורה, בחיים אנחנו תמיד מסתכלים על הבחוץ, מסתכלים על הקנקן, לא מה שיש בתוכו. אז מה קורה לנו? מסתכלים על הבחוץ, קמים. ואז מגלים מה יש בפנים, נופלים. ואז אומרים לעצמנו, טוב, אבל תראה איזה בחוץ יש. ושוב קמים, אבל הבחוץ תמיד יישאר בחוץ, והבפנים תמיד יישאר בפנים. ולסוף עם הבפנים רקוב, נופלים. אומרת התורה, אל תסתכל בקנקן, אלא מה שיש בתוכו. קנקן זה ארבע אותיות. מה יש בפנים, בקנקן, בתוכו? זה חוץ וזה חוץ, נכון? אלה אותיות חוץ. מה יש בתוכו? איזה אותיות? נפלתי, קמתי. אומר, אם אתה תפסיק להסתכל בחוץ, אלא תבין שהאמת זה בפנים, אולי זה לא יהיה כל כך יפה וזה ייחשב לך כנפלתי, אבל בסוף יהיה קמתי. הסבא שלך אלעד, ככה אני יודע משמועות, הוא היה אדם שלא מסתכל מה יש בחוץ. הוא היה אדם שלא מעניין אותו מה יש בחוץ. עניין אותו מה יש בבית, מה יש בלב, מה יש בפנים. אמרה תורה, רוב בני אדם אשר איבדו מצניעותם גם אבדה נפשם. שאדם מאבד את הצניעות של העולם, של החיים, אומר, הוא מאבד את הנפש. כך אישה יפה, אבל צנועה. תראה איזה נחת, איזה שם טוב, איזה חיים טובים, איזה ילדים יפים וטובים. כך אישה יפה ולא צנועה, אתה תראה כמה בושה, כמה חוסר הערכה, כמה היא איבדה את הצניעות שלה, איבדה את הנפש שלה. היום בחורה שכל שנייה מעלה סרטון בטיק טוק, או סטטוס, או פרופיל, או אינסטגרם, היא איבדה את הצניעות שלה. ושאישה מאבד את הצניעות שלה, היא מאבד את הנפש שלה, כי אין לה כבר שמחה בשום דבר. כדי מחר לחדש משהו, היא צריכה להתחדש, ואם לא התחדשה, היא לא מרגישה מחודשת. ואם לא מרגישה מחודשת, היא מרגישה מיושנת. והיום להרגיש ישן זה להרגיש מת. אם אני מחר לא מעלה מקום חדש, כי אתמול הייתי אתמול כבר ישן, אז הוא לא מרגיש שהוא חי. אם אני לא מעלה עכשיו בגד חדש שקניתי, וכולם מעלים, מה יגידו עליי? אז בעצם מרוב שאתה לא צנוע, או אתה מחפש להוציא עיניים, או להראות דברים חדשים, או איפה אכלת, מה שתית, איפה טיילת, מה קנית. אדם שהיום לא עושה את זה, כביכול הוא לא אדם חי. אז מה הוא מרגיש? שהנפש שלו עבודה. אבל אדם שלא חי את החוסר צניעות, אלא את הכבוד, את הענווה, את הצניעות, אז כל מה שהוא עושה מתוק לו. כל מה שהוא עושה טעים לו, כל מה שהוא עושה מספיק לו, כל מה שהוא עושה ערב לו. אומרת התורה, אתה תמצא רוב בני אדם אשר איבדו מצניעותם גם אבדה נפשם. אלה שאין להם צניעות, אין להם גם נפש. אלה שלא צנועים, הם אבודים. אם זה בהתנהגות, אם זה בלבוש, אם זה בדיבור. אישה שמתנהגת, מדברת לא צנוע, מתחצפת למבוגרים, מדברת לא יפה באוטובוס, יושבת ברכבת ומתנהגת לכולם בביזיון, בבוז. יש לה דיבור נגוע, אין לה טיפה צניעות, זה עבודה. אתה מסתכל מהצד בתור אדם חכם, מה כתוב בספר משלי? עץ צנועים חוכמה. כשאתה רואה אדם צנוע, אדם חכם מבין, זה אדם חכם. שיושב לידי אדם צנוע, מצטנע, אני מבין, הוא חכם. אבל שיושב מולי אדם שאין בו צניעות, אני מבין, זה טיפש. שיושב לידי אחד שמשחק אותה עכשיו, שאני, וואלה, אתה לא יודע מי אני בז לו. אבל שיושב לידי אדם, רבי עובדיה, שהוא מראה לי שאין לי כלום, אני שום דבר, אני בן אדם פשוט. אני אוהב אותו. שיושבת מולי אישה, ומסתכלת על הרצפה שאני מדבר איתה, אני מכבד אותה. אבל שיושבת מולי אישה שכל שאתה עושה לי מהעיניים, יואו, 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 אני מזלזל בה. שבאה לי אישה נשואה,
ובאה ומתנהגת אליי בצורה כזו, באחרי השיעור לא צנועה ומעשנת ככה ומעיפה עשן, כאילו יצאה מגיהנום, היא עוד לא נכנסה אפילו. והיא מעשנת ומדברת וצועקת וצורחת ומושכת תשומת לב. אני לא מכבד אותה, אני מרחם עליה. איבדה מהצניעות שלה. צניעות זה ערך, צניעות זה כבוד. צניעות זה ממשיות, צניעות זה עוצמה. צניעות זה חוכמה. כשאתה רואה שאחרי שיעור מדבר איתך, מסתכלת למטה. כל מי שעובר הרב, זה בסדר שתעבור לפניי, אני אמתין. אתה רואה אותה על צניעות בעיניים, צניעות בלבוש, צניעות בדיבור, צניעות בהתנהגות. אני בתור בן אדם נורמטיבי, בתור גבר, בתור לא משנה מה. יש לי אוטומטית כבוד אליה. אוטומטית אני מכבד אותה. אוטומטית אני רואה בה איזה משהו חכם. הייתי אצל משפחת שמעיה באור יהודה לפני חודשיים בערך. האחים שמעיה אנשים מאוד מיוחדים, מאוד מיוחדים. יש את יוסי כפרה עליו, את דוד, רבי דוד, יש אנשים מאוד מיוחדים. אז בן שמעיה אמר לי, רבנו, דודה שלי, אשתו של אח של אבא שלי, זו האישה הכי קדושה שיש באור יהודה. הרב חייב ללכת לקבל ברכה ממנה, כי הרב אוהב אנשים טובים. אמרתי לו, בן שוק, אין בכלל שאלה, אני רוצה עכשיו ברכה ממנה. היינו ליד, נכנסנו. היא ירדה מהחדר למעלה. אני לא זוכר איך היא נראית. היא הסתכלה למטה, אמרתי לה, הרבנית תברך אותי. והיא כזה, את הפה היא לא פתחה. הרבנית, תן לי ברכה. שהקדוש ברוך הוא תמיד ישמור עליכם. ברוכים תהיו. ברכה. אני אומר לכם, כל אחד שיושב פה היה מקנה בזה, וכל אחד שיושב כאן היה רוצה אישה כזו. כי אישה כזו מרוב הצניעות שלה, אתה לא צריך לפחד שהיא תבגוד בך, שהיא תחליף אותך, שהיא תקלל אותך, שהיא תרביץ לך, שהיא תחפיש אותך, שהיא תרמוס אותך, שהיא תטבע אותך, שהיא תהרוס אותך ושתהרוס לך. היא צנועה. האם אתה נפגש עם נשים? היא לא מורידה את העיניים, מורימה את העיניים. היא לא מורידה את הראש, היא מורידה לך את הראש. היא לא סוגרת את הפה, היא פותחת את הפה. היא לא חוסכת במילים, היא יוצא, מה זה? זה כמו מחבל מתאבד. כמו מחבל, צרור של כדורים הוציאה מהפה. למה? אין חוכמה. איפה אתה רואה שאין חוכמה? אין צניעות. אומרת התורה, יבואו ימים ויעריכו מלבושים ולא בני אדם, יעריכו את כליו ולא את איבריו. פעם היית רואה בן אדם עם העיניים למטה, האיברים שלו משפלים. רבנו, היית מכבד אותו, היית אומר, יאללה, תראה, העיניים למטה, הראש למטה, הידיים תמיד על הספר. בא לתפילה, יושב, עומד, היית מכבד. אומרת התורה, יבוא דור, שאנחנו נעריך את כליו, את מלבושיו, ולא את האדם, את איבריו. היום איך מכבדים אותך, אלעד? רואים מאיזה אוטו יצאת. אתה יכול להיות אותו אלעד, לצאת מאופניים, לצאת מקורקינט, ואתה אותו אלעד. לא יעריך אותך. למה? המבחן הוא מאיזה אוטו יצאת. לאיזה אוטו נכנסת. אדם נכנס היום לאירוע, לא מסתכלים איזה בן אדם נכנס. מסתכלים איך הוא לבוש. מספרים רבותינו שנכנס אדם פעם לחתונה. אמר, לפני שאני אכנס, אני רוצה לבדוק את התלמידים שלי. הוא הלך החליף בגדים. שם ג'ינס, חולצה קצרה. כיפה קטנה ונכנס. התיישב באיזה שולחן. אף אחד לא התייחס אליו. אמר, אפשר את הסלט הזה?
אמרו לו, כן, תיקח, מה? אפשר מזה? כן, כן, כך, של כולם, חופשי, תרגיש חופשי, אחי. הוא אומר, נכנסתי, הבנתי, יצאתי. נסעתי הביתה, החלפתי בגדים, שמתי בגדי מלכות, את הכובע. איך שנכנסתי, ימים, התיישב, רבנו מה רוצה? רבנו מה רוצה? רבנו? רבנו? הרבנו? רבנו? מה שתשימו אני אוכל. לקח את האוכל, פתח את השקט, שם בתוך השקט. לקח את התחינה, אמר, תודה רבה, תודה רבה לתחינה, שם את התחינה בתוך הכיס. אמרו לו, רבנו, אתה בסדר? אמר, אני בסדר גמור. רבנו לא חש בטוב, אולי רבנו קצת, משהו ירפא, רבנו קצת... הסתובב לו, מה רבנו? אמר לו, רבנו לא הסתובב לו כלום. רבנו רוצה גם דג. כן, רבנו, אבל דג, דג, דג לאכול בפה. כן, אמר להם, ברור, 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 לקח את הדג, ושם בכיס שהיה לו. אמרו, רבנו השתגע, אמר להם, לא השתגעתם, השתגעתם. נאמר רבנו? אמר להם, כי אני הייתי פה לפני חצי שעה. לא, רבנו, לא ראינו אותך. ברור, אתם לא רואים בן אדם. אתם רואים את המלבושים שלו. אתם לא מכבדים בני אדם. אתם מכבדים לבוש. לכן הבאתי ללבוש לאכול. היום בני אדם לא מאכילים אותך כי אתה בן אדם. הם מאכילים אותך כי בגלל שאתה איך שאתה לבוש. הם מכבדים אותך בגלל שאתה הולך נוסע על כלים. בגלל שאתה גר בבתים מפוארים. כי יש לך חנות, יש לך שם. היום מכבדים אדם כי הוא זמר, כי היא דוגמנית, כי היא שחקנית, כי הוא מפורסם, כי יש לו מרסדס, כי יש לו וילה, כי הוא הולך עם מותגים של כל חולצה $800. אבל יכול להיות שנמצא שם אדם רקוב, למה אתה מכבד אותו? אומרת התורה, כי לסוף לא מכבדים בני אדם. מכבדים את כליו, את מלבושיו. אומרת התורה, אנשים עושים כבוד לחיצוניות, עושים כבוד ללבוש, מה שפעם היו עושים כבוד לפנימיות, לאדם שבך. פעם היו רואים אדם שהוא בן אדם, עם מוסר, עם דרך ארץ, עם מידות, ענוותן, משפיל עיניים. היו סוגדים לו, היו עומדים בשבילו. יש לנו בבית כנסת בחור זקן, מבוגר, מבוגר בן 80. כשאני חזרתי בתשובה לפני 13-14 שנה, אני שאלתי, מי זה הרב הזה? אמרו לי, רונן, זה לא רב. אמרתי, אז למה כולם עומדים בשבילו? אמרו לי, זה אחד אנשים הזקנים פה, אנשים של חסד, תורה, מצוות, מעשים טובים, זה איש, כולם אוהבים אותו. הבנתי מה זו תורה. תורה יודעת לכבד לא לבוש, בני אדם. רק היום בחוץ אין תורה, אז מכבדים לבוש, לא בני אדם. איפה הדור הזה של הצניעות? של אישה שכל כבודה בת מלך בן אימא. היום הכבוד שעושים לנשים זה מי שאין לה בפנים כלום, יש לה רק בחוץ. היום איזה אישה מכבדים אותה? אם היא עולה להופעה עם מיני ומיקרופון, ומרקידה 30,000 אנשים, צועקים לה, אוהבים אותה, סוגדים לה, רוצים סלפי איתה, מתים עליה, שתפים אותה, מריצים אותה, קונים כרטיסים שלה. אין בה טיפת צניעות, אין בה טיפת חוכמה, אין בה טיפת יהדות, אין בה טיפה שום דבר חוץ מעורמה. כנגד תורה בחורה עוברת צנועה, עיניים למטה, נאמנה לבעלה במוח, בלב, בנשמה, מגדלת הילדים לתפארת העם היהודי. היא עוברת ברחוב, נכנסת לחנות, רוצה לקנות משהו, אומרים לו, תמתיני, תמתיני, תמתיני בצד, תמתיני. יש פה תור. בכלל לא ראיתי. שתקת, תעמדי בצד. תראה איזה הפכים נהיינו. מי שהורס את הדור, מי שלא בצניעות, מי שנוהג לא ביהדות, מרימים אותו.
אבל מי שנוהגת ביהדות, בצניעות, בנאמנות, מחרימים אותו. אומרת התורה, אתה תמצא דור שהכל הפוך בו, שהצניעות כבר לא יפה. פעם הצניעות הייתה יפה. היום זה דור שהצניעות כבר לא יפה. היום זה לא הכי יפה להיות צנוע. היום זה אנטיק. היום זה חשוך. היום זה כבר פסה. אתם יודעים, מסתכל על הדור הזה, אני אומר, איזה מסכנים. בשביל לקבל קצת יחס, אז הוא עושה שטויות. בשביל לקבל קצת כבוד, הוא מעלה איזה סרטון מטומטם. בשביל קצת לקבל קצת לייקים ושיתופים, היא מעלה את עצמה רוקדת, שרה, פגרת. בשביל קצת לקבל יחס. היא עושה מעשים שלא חלמנו ולא דמיינו שיום אחד יקרו. ואלה מקבלים כבוד רבנו. ואתה רואה נשים שאתה לא יודע איך הן נראות, לא רואה תמונה שלהם, לא יודע כלום, אתה לא שומע מהם, בזים להם. היום אנשים לצערי אוהבים את אלה שמדמיינים, את אלה שמחרטטים, את אלה שמתנהגים לא צנוע בחיים, את אלה שכל היום מראים, משתפים, מהלים. את אלה עליהם מתים. אבל אלה שלא רוצים לעלות, לא רוצים לשתף, רוצים את הצניעות. רוצים את אלה כבר נקראים משוגעים. יש לי זוג, נשואים שנה וחצי, שנתיים. האבא היה בשיעור שלי. אומר לי, רבנו, זה הגיוני? אמרתי לו, מה קרה? זה הגיוני שהבת שלי והחתן שלי, שאני מאוד אוהב, נוסעים לטייל כל שלושה ימים, ארבעה ימים, יושבים, אוכלים, שותים, נוסעים. תמונה אחת ביחד לא שולחים? זה הגיוני שהבת שלי לא תיכנס לקבוצה המשפחתית? אמרתי לו, הגיוני? למה? אמרתי לו, כי ההנאה שלהם היא הנאה פנימית. היא הנאה אמיתית. היא לא הנאה רגעית, תמונתית. זה מה הרעיון הזה שהם באמת יצליחו כל החיים? שפעם סבא וסבתא שלנו היו חיים 80 שנה ביחד. ומכל טיול היה להם תמונה אחת. של הטיול הזה היה 1,000 סיפורים, 5,000 מילים. והיום לכל טיול יש 5,000 תמונות, ואין אפילו משהו אחד אמיתי. היום נוסעים משפחה שלמה. נגיעים לאיזה מקום? תמונה משפחתית. סביב התמונה הזאת, 1,001 זיכרונות. היום כל מקום שהולכים מצלמים, ואין שום זיכרון שמח מהחיים. הייתה צניעות. בן אדם היה הולך ברחוב, לא מרים את העיניים. עוברת לידו אישה שזקוקה לעזרה, עוזר לה. אדם צריך עזרה, הוא עוזר לו. יש לו טיפה, נותן לאחרים. מסתפק ב2-3 מכנסיים, חולצות. היום אם בן אדם לא מחדש חולצה, הוא מרגיש שאני ישן. אם הוא לא קונה משהו חדש, הוא מרגיש שאני מיושן. אם הוא לא עושה כמו אחר, הוא מרגיש שאני לא שייך. וכל מה שהיום כל העולם עושה זה הפך המידות הטובות, הפך הצניעות. הפך הכבוד. אפילו אנחנו לא מכבדים את מי שראוי לכבוד. אפילו אנחנו איבדנו את הערך של הצנועים. אנחנו מכבדים את העירומים. אתה רואה איזה מישהו שמחטיא את הרבים, אתה שמח. אני ופלוני. יש לי תמונה עם פלוני. אתה רואה ילדות, בנות ישראל קודש. מתלהבת, יש לה תמונה עם איזה זמרת, מיני, עירום, הופעה, מחטיאה את הרבים, גברים, איזה איך. ויש לה אמא בבית, עם כיסוי ראש, צנועה, לא יודעת שום דבר חוץ מבעלה. ובאמא הזאת היא מזלזלת. אמא אומרת לה, בואי תמונה איתי כפרה.
אמא, מה יש לי תמונה איתך? מה, מה? אבל תמונה עם מי שלא צנוע, כן? תמונה עם מי שמחתיאה את הרבים, כן? תמונה עם איזה מפורסמת, בשר ודם, מנובלת, כן? עם אמא שלך לא? לפעמים אני באים אליי, אומרים לי, בוא תמונה. אני מתבייש. אני מרגיש לא נעים, מי אני בכלל? כלום עפר ואפר. כלום שבכלום. הסיבה היחידה, שאני מסכים לאנשים לעשות תמונה איתי, כי אני כלום, מה יש בי? מי אני? אני שום דבר. הסיבה היחידה שאני אומר לאדם, אתה יודע מה אתה רוצה תמונה, בוא כפר עליך. זה אחד, כי הוא כל כך יפה ומתוק. שתיים, כי הוא כל כך מעריך תורה, הרי מי אני? הוא פשוט אוהב את התורה. אז אני מסכים. אני אומר לו, בסדר. רק בגלל התורה. אחרת מי אני? אני רואה אותו, אני אומר, תראה מה זה, השתבח שמולד. בזמן שאחרים רוצים ללכת לצלם תמונה של משחק כדורגל, של שחקן כדורגל, של זמר, של שחקן, של בדרן, של קומיקאי, של סטנדאפיסט, של אוכל, של מנה שהוא היה באיזה מסעדה. אני אומר לעצמי, רונן, תראה מה הוא רוצה. הוא רוצה תמונה עם איזה מישהו שזקן, פאות, כובע. משהו ששייך לתורה. זה משמח אותי. תראה את הדור שלנו איך נראה היום. אין להם מושג מה זה צניעות. אין להם מושג מה זה צניעות בדיבור. כל מילה שנייה, יז, ישר, יזה, יזו, יזה. מה זה? איפה הצניעות בדיבור? איפה טיפה צניעות? תראו, אנשים. אתה עובר בתחנת אוטובוס. אתה יוצא שנייה אחת לקיוסק להביא בקבוק מים. בחורים, בני 12, ילדים, 14, 17, 18, 20. אין להם מילה אחת נקייה. מילה אחת. בואי הבן של, בואי האמא של, אני הייתי עם אמא שלך, והבן, מה זה? אתה מסתכל מהצד, אתה אומר, תראה איזה ילדים מפגרים. ואלה נחשבים מה... חבורם, האלה המקובלים. לפעמים אני רואה בחור יושב בצד, לא אומר מילה, בשבילי, זה חכם, זה מוצלח. למה? צנועים, מי שיש לו צניעות, יש לו חוכמה. מה זה, זה מישהו בא אמר לי, אישה של בעל. חברים, יושבים בסלון, היא יוצאת מהמקלחת, מגבת על הראש, ומגבת על... יוצאת ככה. ככה יוצאת לסלון מול החברים של בעלה. כאילו בחוף ים. יוצאת המקלחת, ואת אומרת לו, מה קורה? את, תקטי, את מפגרת. היא תמיד אומר, אתה רואה דבר כזה, דע לך, זאת היא או בוגדת או תבגוד. אם אין לה כבוד, היא תבגוד. בגד, בוגדים, בגדו. הבגד בסוף בוגד באדם. מה אתה חושב? אין לה בושה מהגוף שלה? היא לא מתביישת מהגוף שלה? היא גם לא תתבייש לעשות עם הגוף שלה. מה חשבת? אם היא הייתה מתביישת מהגוף שלה, הייתה שומרת על הגוף שלה, הייתה מצטנעת, צריך פחות לפחד ממנה. יש לה ערך. זה של בעלי. זה בסוף חוזר להשם. זה מתחסה. זה מתקל... זה אוי ואבוי. אתה רואה נשים היום בגדי ים, בריכות. סאונו, ג'קוזי. זה חוכמה, זאת טיפשות. זה יהדות? זה נוכריות. זה צניעות? זה הפך הצניעות. ואיפה שאין צניעות, אין כבוד. אתה הולך לבריכה, אתה רואה אישה עם בגדי ים, אתה מכבד אותה? איזה מכבד אותה? אתה מסתכל על העיניים? אולי למקומות אחרים. בטח לא לעיניים. אתה אומר איזה לב!
אומרת, איזה נשמה טהורה, איך ארת? אבל יכולה את אותה בחורה, לבושה צנוע, באה לבית כנסת או לכל מקום אחר. אתה רואה אותה מכובדת, מכבד את עצמה. איפה תסתכל עליה? גם על העיניים אתה תתבייש תסתכל, למה? כי היא מכבדת את עצמה. כמה איבדנו צניעות, חולון היקרים. כמה איבדנו את הערך הכי גדול בתורה, שזה ערך הצניעות של בני אדם, ערך הצניעות של העם היהודי. כמה אנחנו היום עושים כבוד למי שלא צנוע. כמה אנחנו מכבדים את הלא צנועים. כמה אנחנו מכבדים את אלה שערומים או מערימים עלינו. כמה אותם אנחנו מכבדים. איזה כאב לב לראות את הדור הזה הולך ונגמר. הדור הזה שיש להם מעיל אחד, מכנס אחד, כמה חולצות, זוגות גרביים, זוגות תחתונים, שתי זוגות נעליים, אחד לבית, אחד לבחוץ. כל מה שיש להם עושים למען הילדים, עושים למען נערח אחרים. והיום בן אדם עושה למען עצמו. עוד מכנס, עוד חולצה, עוד נעל. אתה אומר לו, בוא תיתן פה 800 שקל, תתרום, תחזיק. לא, אחרי שנייה הולך קונה חולצה ב-800 שקל. לא, צריך להתחדש. צריך לעלות תמונה לסטורי. צריכים לראות שהייתי בה, קניתי את ה... הייתי, רכשתי את ה... הנה, תראו. אין טיפה צניעות. טיפה צניעות. אם נאבד את זה, איבדנו את עצמנו. אם נאבד את זה, איבדנו את נפשנו. אחרי השיעור הזה, קחו איתכם, אלעד ושום, קחו איתכם, להצטנע, לא להתבלט. איך אומר קו הישר? אני מפחד מאלה שבולטים. הם תמיד מסוכנים. אתה נוסע באיזה מקום, יש לך בליטה מאיזה אוטו של ברזל. הבליטה היא מסוכנת, הכי מסוכנת. אתה עכשיו הולך באיזה מקום עם החולצה, פתאום משהו מהקיר בולט, שזה ברזלון. הבליטה הזאת מסוכנת, הכי מסוכנת, היא קורעת, שוברת, מסוכנת. למה? אומר קו הישר, הבולטים מסוכנים. כל מקום שתראה אנשים שרוצים להיבלט, רוצים להבליט עצמם, רוצים להראות שהם שונים, שהם מובלטים, הם האנשים הכי מסוכנים. אישה שרוצה לראות, אני פה מספר אחד, אני אחי, ואני אחי, ואני אראה לכולם שאני הבולטת. זאת האישה הכי מסוכנת. כמה צריך להיזהר מהבליטה? כמה צריך להיזהר מהחוסר עצמיות? כמה צריך להיזהר מלהראות ולהיראות? אם חברה שלך רוצה אותך בגלל שיש לך אוטו, אתה מפגר. אם חברה שלך רוצה אותך בגלל שאתה ממותג, אתה מפגר. כי אף אחד לא יבטיח שאוטו יישאר לך והמותגים יהיו לך. ושזה לא יהיה לך, האהבה הזאת נקראת אהבה שתלויה בדבר. באיזה דבר? בסמל, במותג. אבל אם היא רצתה אותך כי אתה פשוט, היא רצתה אותך כי אתה אין לך כלום, גם שיהיה לך, היא ודאי תרצה אותך. ושלא יהיה לך, היא כבר רצה אותך שאין לך. לא, בוא אני אראה לה. תראה לה, מתי שלא יהיה להראות, היא תראה במקום אחר. אבל בזמן שאין לך מה להראות לה, חוץ מאת המידות הטובות שלך, אם את זה היא תאהב אצלך, היא תאריך אותך. ואם היא תאריך אותך, היא תישאר איתך. ואם היא תישאר איתך, סימן שהיא צנועה, סימן שהיא שלך. היום כולם רוצים להראות כדי לקנות, להראות כדי להרשים, לעשות כדי שיהיו איתי, ההפך. וביום שלא תוכל לעשות, ביום שלא לך מה להראות, יזרקו אותך. כלום לא יישאר ממך. כי יש חוכמה אחת בתורה. החוכמה הזאת נקראת ונתנית למי שיש לו צניעות. צניעות זו חוכמה. צניעות זו דרך חיים. זה דרך חיים.
איפה שאין צניעות, אין יהדות. האישה הולכת למועדון, יש שם יהדות? הולכת לבר, יש שם יהדות? הולכת להשתכר, יש יהדות? הולכת עם זה, והולכת עם זה, והולכת עם זה, והולכת עם זה, ושוחת עם זה, והולכת עם זה, ונמצאת עם זה. זה יהדות? יוצאת מהבית? לא לבושה. זה יהדות? כל זה לא יהדות, כי אין שם צניעות. הולכת לבית כנסת, זה יהדות? אתה יודע שצניעות זה יהדות? הולכת למיק וזה יהדות? הולכת לשיעור תורה, זה יהדות? הולכת לקברות צדיקים, זה יהדות? תמצא שיש שם גם צניעות. זה השיעור. כזה היה סבא שלך אלעד, אני מאמין. היה אדם צנוע. אדם שמכלום עשה יש. היום אנשים יש להם הכל ובסוף כלום. אין להם שום דבר מרים שיש להם הכל. נופלים לדיכאונות. סקני. אין להם כלום. מרכב הישר, צניעות זו יהדות. צניעות זה דרך חיים. צניעות זה תורה בפני עצמה. צריך לקחת את הנושא הזה, ללמוד אותו לרוחב ולאורך. מה זו צניעות? זה לא רק לבוש. זה גם על מה אני מסתכל, על מה אני חושב, את מי אני שומע, את מי אני מעריץ, את מי אני אוהב, מה אני אוהב, על מה אני מדבר, איפה אני נמצא, זו צניעות. אם הבת זוג שלי עכשיו רוצה ללכת למקום לא צנוע, אני צריך לחשוב, למה היא רוצה ללכת שם? מה יש שם? מה יש שם? סוכן, סוכן. מי אישה יותר מסוכנת? זאת שצנועה, שנכנסת למקום שהוא לא מעורב, יושבת עם חברות, לא רוקדת עם אף אחד, לא רואים אותה רוקדת, חוזרת הביתה לבעלה, או זאת שהולכת, לבושה עם עקב של 40 סנטים, יש עכשיו קצת טרנסים, קצת טרקים, קצת, איך זה נקרא? בום, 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 קצת רמיקסים, והיא כל מה שיש לה קופצת איתה ביחד, והיא קופצת, ובא החבר של החבר, והיא קופצת, והשתבח שמו יש להם את האצבע, עם הכוסה, ג'ין טוני ומואבט, בום, בום, ווודקה רדבול זה כבר מיושנת, והיא קופצת, והיא מחייכת, והיא, סט לחרפה. איזה אישה היית רוצה? לא היית רוצה את האישה הזאת שאף אחד לא מסתכל עליה? אף אחד לא מתבונן בה? היא רק שלך? כמה היום נשים בוגדות? מאיפה זה מתחיל? אין צניעות. הלכת למקום לא צנוע, התלבשת לא צנוע, דיברת לא צנוע, שתית לא צנוע, התנהגת לא צנוע, בסוף גם נצמא אותך, נמצא אותך במקום לא צנוע. איך אמר לי מישהו? אמר לי, היום העסק הכי טוב זה חדרים של שעה. אמרתי לו, למה? אלה לכולם מספיקה שעה, רבנו. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אמרתי, כן, חדרים של שעה זה עסק טוב, רבנו. אתה יודע, זה בא עם אשתו של ההוא, וזה בא עם האישה של ההוא, וזאת באה עם הבעל של האי, ושעה, רבנו, שעה! שעה הולכים! עד שהם הגיעו לשעה, זה התחיל במקום לא צנוע. וזה נגמר במקום צנוע, עם מעשה לא צנוע. כי אין צנוע. איפה שאין צנוע, זה נגמר לא צנוע. זה הסבא שלך היה צנוע. בלי שטויות, בלי שריטות, בלי שיגעונות. צנוע, פשוט. פשוט. צנוע זה פשוט. אדם עבר לבית פשוט, מה אומרים? איזה בית צנוע. אדם עבר לאיזה מקום כזה, זה איזה מקום צנוע. אדם כזה מתנהג בפשיטות. מה אומרים עליו? איזה אדם צנוע? כי אנחנו יודעים להעריך מה זה צניעות. רק שכחנו. רק איבדנו. רק אנחנו לא רוצים להיות צנועים. כי היום צנועים לא נחשבים. אחרי השיעור הזה מקווה שנעריך צנועים, נהיה צנועים, ונחזיר העטרה ליושנה להיות כמו סבא שלך, אלעד. סבא שלך אומר. שצנועים אצל הקדוש ברוך הוא הם אהובים. צנועים הכי נחשבים. צנועים זה חכמים. צנועים זה יהודים. רחל אמנו הייתה צנועה? יהודיה. שרה הייתה צנועה? יהודיה. כי יהדות זה צניעות. חולון קהל קדוש.
ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אני מודה למשפחת נגר האהובים שתומכים בארגון שלנו, שתמיד מסייעים לי באופן הפרטי והכללי, שתמיד דואגים לי ולביתי, שתמיד עושים למעני, שתמיד מתקשרים, שואלים, בררים, שתמיד בעזרת השם ביחד תמיד נשאר אוהבים, מכבדים, ובעזרת השם נעשה תמיד ביחד ונצליח, שהשיעור הזה כולו מוקדש לסבא. וייס גבאי? בן ג'ורג'יה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה אותו, ודאי לי שהוא נמצא ליד כיסא הכבוד, בזכות הצניעות שלו והענווה שלו והמידות הטובות שלו, והלוואי שנזכה להיות לפני הכל בני אדם. שנזכה להיות בני אדם טובים צנועים. השם יברך אתכם, תודה רבה. תודה מותק. בריאות. אמן. וכל עם ישראל. אמן. איך היה השיעור הבא? תהיה בריא באיזה שם, בבריאות. אמן. אני מודה לך. אה? תתן לו ברכה. תברך אותו לפרק. מי אני שיברך אותו? יש את הבח שמולד. הקדוש ברוך הוא יברך אותו בכל הברכות שבתורה, רפואה וחיים, אמן ואמן. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות. קהל קדוש חולון, שלושה דברים. מי שרוצה לרכוש את הספר האמא והבן, על הסיפור של האמא והעין, יכול לרכוש פה אצל אילן את הספר, יש פה רק 15 ספרים. אז מי שרוצה לרכוש את הספר האמא והבן, סיפור מרגש, יכול לרכוש אצל אילן. מי שצופה בבית בשידור, יכול לרכוש במספר 050-90-80-989, יכול לרכוש את הספר, לקראת חג הפסח יכול לרכוש את הספר הזה. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, כמו שהוזמן פה היום, לכל מטרה, לעילוי נשמת, לרפואת, להצלחת, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, יכול להזמין שיעור תורה. יש לנו דרך אגב את מוצאי שבת הבא, זאת אומרת מוצאי שבת שלפני הפסח, נשאר תאריך אחרון לקראת ההזמנות. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, יכול להזמין ב-052-977-10-33, ובעזרת השם שתמיד נעשה ונצליח וניפגש רק בשמחות ובבשורות טובות מעתה ועד עולם, אמן ואמן. השם יברך את כל הקהל הזה. אני מודה לגבי שקיבל אותי בהארת פנים וסבר פנים יפות. אני מודה למשפחת נגר, לאחים, לאימא, לרבי עובדיה האבא המתוק שאני אוהב. השם יברך אתכם בכל ברכות התורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך רבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקום, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה, זה המתן הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שהיא